שלומי יקר, תשמע, אני לא בעניין של פגישות כרגע. אולי עדיף שאני אגלח ואז נצלם את זה וכמה אפשר? אתה מתרגש באמת. טוב, שלומי, אני לא חסר, זה באמת מגוחך. קוראים לי מאיר, מחפש לשיד רכישה אמיתית. אני דוב לייזר בראון, לייזר. להגיד את השם או פשוט להתחיל? היי, אני רות גוטליב, בת 21, מעוניינת להקים בית בישראל. אז שתהיה בחורה אסרטיבית, חזקה, מצחיקה. שתהיה אמיתית וכנה ונכונה לי. שיודעת לעשות הכל, שיודעת, מצידי אפילו שתדע לבנות סוכה, שתדע שאני לא עושה שום דבר. אם אפשר מישהי גבוהה שתגיע למנורות. אני לא הולך יותר להילטון, עד שזה לא אחת. אחת אחת הרמה. אישה אחת בלבד שרוצה, אני פנוי. שלומי, אני לא חסר, זה באמת, זה דבר מגוחך, באמת, זה ממש פתטי. דבר עם אבא שלי.